אותי רגע. הילדים האלה שיהיו בריאים, בלי עין הרע. ילדים, אפשר איתם ואפשר איתם. בעלי, שיהיה בריא, הוא מת על ילדים, ואני יכולה להרשות לעצמי. הוא ברוקר. מה זה? הוא עובד בבורסה, עושה לי כסף, בנה לי בית, שיהיה בריא. יופי, נו, אז מה? גם לי יש בית וילדים. ילדים זה ברכה. תשמעי מה עשיתי להם יום שישי. נו. דג מרוקאי, דג בתנור, עוף בגריל, עוף בתנור, עוף ממולה, עוף. כן, ג'קלין. איפה? נשמע אני הפעם לא סלחת לו, אני אתקשר לאבא שלו, הוא ישב בבית. תוציא אותי לטיול שנתי. אבל אתה לא יכול מצד אחד להפריע לי בשיעורים ומצד שני לצפות ממני להוציא אותך לטיול. אתה לא יכול. אבל ג'קו, תפטרי לי. אתה לא כזה ויתורים, מה זה ויתורים? אתה לא יכול מצד אחד לזמן את שולחנות, מצד שני להשאיר את כל העוגה שלמה. אתה לא יכול. שמעת אותה? לך לשיעור. אבל עכשיו הפסקה. לך תתכונן לשיעור. איפה אתה? כבר 8:30. כל הזמן אני צריכה לרדוף אחריכם. חשבון הטלפון שלי כבר הגיע ל5. בדוק זה, ליאור, בדוק. הילדים האלה. ג'ינג'י, מה נשמע ומה אני יכולה לעשות? אתה תגיד לי מה נשמע ג'ינג'י, אני רוצה לצאת לטיול. אני לא יודעת למה אתה מדבר בצורה כזאת. לאור הממצאים הנשיים עידן שמצאנו אצלך בתקווה שנה שעברה, זה לא בדיוק הזמן אני חושבת להוציא אותך. ואם אתה רוצה לדעת, התחתון האדום שהוצאתי לך. לא, ז'קלין, מה ממצאים נשיים עכשיו? זה לא אני, זה ג'רבי. אין סיכוי בעולם שזה יהיה ג'רבי. ג'רבי כזה מקסים, חמוד, אבל אתה יודע מה ג'ינג'י, יש לי הצעה בשבילך. בוא נשמע. אנחנו נכנס את צוות המורים, ואז נחליט, ואז נכנס אותך בצוות ההורים, ואז נחליט. אז את יודעת מה? אני אתכנס עם עצמי, אני אחשוב, ואני אגיד לך אם אני רוצה בכלל לצאת לטיול הזה. אז אתה תשב בבית! תלמידים האלה, נמאס לי כבר! יש לך שתת לי איזה כוס קפה עם אורה. אורה, מה נשמע? כן חמוד, מה קרה? כן. אני לא רוצה להוציא אותי לטיול שנתי. אל תדאג, אני אדבר איתם. אבל ז'קלין אמרה אל תדאג, אני אדבר איתם. אבל לא אמרה אל תדאג, אני אדבר. אבל אבא. אל תדאג, אני אדבר. אבל התשלום. אל תדאג, אני אדבר עם הבנק. תודה. הנה, חייב לשחרר אותי, זה עניין של חיים ומוות. מה קרה? את יודעת שאני היועצת. את יכולה לספר לי הכל. ומה, את לא רואה איך אני נראית? תראי את הגפון. מה קרה? אני לא יודעת אם אני יכולה לספר לך, נו. זה כזה. זה... טוב, נו, יש לי תור לגבות אפון ושפי. אסתטיקה? ממש חשוב. באמת גדול לך פה באמצע. היית בפולין? כן. את חישור ממני. תודה. הנה, אל תשאלי מה קרה. מה קרה? אתה יודע שאני היועצת. אתה יכול לספר לי הכל. הנה, לאחי הקטן נפל פלייר על הראש, נשבר לו כל האגן, ממש בלאגן. בלגן? בלגן לא טוב. היית בפולין? כן, בטח. אז קח חישור ממני. אין לו אחי. הנה, את לא מבינה, אני חייב ללכת הביתה. מה קרה? אתה יודע שאני היועצת. אתה יכול לספר לי הכל. זה משהו אישי, אני לא יכול לספר לך. מה קרה? אני אגיד לך את זה... קיבלתי מחזור. היית בפולין? ברור. אז קח חישור ממני.
תראה, אנחנו צריכים לשחרר את הבדוק, שימי לב. הנה, את לא מבינה מה קרה. מה קרה? אתה יודע שאני היועצת. אתה יכול לטפל לי הכל. תיתור לאורתופד, הנה. יש לך אישור? הנה, קחי. רגע. אתה לא מוכר לי. היית בסדר. לא יכולתי, אני פצוע. סתם, אני לא יכולה את זה. אתה לא משוכנע. איך אני אוהב.